אנחנו רעבים. אפשר לשים שני כיסאות או שני שולחנות, מה שאתה רוצה. או לחבר את השולחן, ואז זה יחד איתן. איזה יופי. רגע, אתה רוצה לעשות וידאו? כן, אני עושה וידאו. וזו נסיבה. היי. שלום נסיבה. שלום, מה שלומכם? מעולה, תודה, שמחים להיות כאן. כן, גם אני. שלי הכי כזה. איזה יופי. חבל שאי אפשר להעביר את הריח במצלמה. כן. זהו? ואיך קוראים לזה? מקלובה. זה מקלובה. כן, דארלינג. תיישרי את התמונה הזו, בבקשה. רגע. תמי, אין עלייך. כן, אבל יש אוכל לפני שתתחילו לאכול. כבר התחלתם. וואלה. איפה רמי? כשהייתי ילדה והיינו באים לדוד ולדודה בבאר שבע, ובודה היה לוקח אותנו